מעטמן עולם זך שמש עד נבוא מול על שם אדוני אדוני אדוננו מה תשפח חונאי סגדאי כדאי חמל ארבעה ואחי יחורכי ואמיך ואחוז ויסם דנים כאלה נפתחי וחייך ונגום לכם וחייך חוק יסגע לזכי ומאמן לעילם קודי חטא כתב בחתן חטא דמי ועמדי ומאמן קורא מגילה אם ירננו אל אם מקום תהילה הייתה לישראל אחר אלותי ואני בעיר בבלים של העדתי כעוני בלי חובל בזמן גדותי על ידי זר ובבל נבהלה קהילה מעביל ומתגאל ותישא גאולה שאלתי אל קורמת כי מקום תהילה הייתה לישראל בדבר אחרי החזיק בפור ידו באדר לאורי נהפך להשמידו את נהרירי בועז כעדו ואמת נקלה זאת לאל וכן יואל לעשות וחלה עובר ושוכח אל כי מקום תהילה הייתה לישראל רועצים כעשן יחלו בתוך כבשן ונרא כחושן קם ושב כבשן מרדכי בשושן מודר עלי שושן כן שנת גאולה אל יצא ודל שואל עוד לבית תפילה יעלו להראל כי מקום תהילה הייתה לישראל מעשים וניסים שתברך לעד נאמן גם בכי כחסים סוף דבר המן לכשתעשיסים אחרי כל משמן אל זכו תחילה גם שבני מיכאל תחזור חלילה כתדות ובגואל כי מקום תהילה הייתה לישראל ברשות מוריי ורבותיי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מרילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו מאחשוורוש ואחשוורוש המולך מהודו ועד שבע ועשרים ומהמדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש הכיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משלך שריו ועבדיו חטא פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו והראותו את עושר כבוד מלכותו ותיכה גברת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ומלאות הימים האלה עשה מלך עולם הנמצאים בשושן הבירה לוי גדול ועד קטן משתי 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפסות תכלת אחוז וחרבוס וארגמן על גילי כסף ועמוד 6 פיתות זהב וכסף על יספת בת ושש ודר וסוחרת ואשתו בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן יישא דבר המלך על גורל ותולה עשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשיתם 2 נשים ואת המלכות אשר למלך אחשוורוש ויום השביעי כטוב לב המלך ויין עמל מומן פסתה חרבונה בכתב ובכתב זיתה וחרקס 17 ניסים שרתים את בני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראי ותמהל המלכה ושתי לבוא דבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי עדת ודין והקרוב אליו כשאינה שתרת מעט התרשיש מארץ מרסנה ממוכן 7 צערי פרס ומדי רואה בני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת ולעשות המלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ומוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות
המלך אחשוורוש כיסא המלכה על כל הנשים להפזות בעליהן בעיניהן באומרם. המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמר נעשה פרס ומדי אשר שמעו דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וכסף עם המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. וישמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה וכל הנשים ייתנו עיקר בעליהן מגדול ועד קטן ויטב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ולעם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמד המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו עליה המלך ושרתיו ויבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך בקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תאמרו כן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר ושמעי בן קיש איש ימיני אשר אוכלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר יגלה נבוכדנצר מלך בבל ויאמן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה בהם והנערה יפת תואר וטובת מראה ומות אביה ואימה לקחה מרדכי לו לבד וישמע דבר המלך ודתו ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא ותילקח אסתר בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים ותדע בנערה בעיניו ותשחס לפניו ויבהל את אמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה בתמורתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד וכל יום ויום מרדכי מנהלך ונכנסה בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ויגיע תור נערה ונערה תבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדעת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים תמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר ינתן לה יבוא עמה כי בית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שלי ליד שעש גז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד למלך אם חפץ בה המלך ונקרא בשם ויגיע תור אסתר בת אביחיל ילדות מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא למלך לא ביקשה דבר כי אם תאשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותילקח אסתר המלך אחשוורוש לבית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת 7 למלכותו ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים ותישא חן וחסד לבנה מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול בכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחל המדינות עשה וייתן מעשה כיד המלך ויקבץ גבולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ונאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב שער המלך קצף מלתן ותרש שנעשה נשיא המלך ושומרי הסף ויבקשו לשלוח יד המלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר המלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת ההרים וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים להמן
לכן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ויאמרו עבדי המלך השם שער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כי אומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. ויגידו להמן לראות יעמדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כן מרדכי קורא משתחווה לו, וימלא המן ויבט בעיניו לשלוח יד ממרדכי לבדו כי יגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים ולמלך את שובליה נלחמים על המלך. טוב ייכתב לעבדם ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן בן עבדת ויסורר היהודים. ויאמר המלך להמן הכסף נתן לך והעם לעשות ברכתו בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו וייכתב ככל אשר ציווה המן. אלא חשב בני המלך ולשפחות אשר על מדינה ומדינה ולשרי עם ועם, מדינה ומדינה כדה ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך כי לשלוח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוז. ותשחדה כתבינה תנדת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה ארצים יצאו דוחפים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ירשו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כן לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לרבים ותבואנה נערות ישראל וסרסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותיגע אסתר להתך מסייסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי לרחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגיד לו מרדכי את כל אשר קרה ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לעבדם ואת פרשת כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחננו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד אסתר דברי מרדכי ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך לחצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד אשר יושיטו המלך את שרביט הזהב וחיה ואני ונקראתי לבוא למלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. כי בחרש החרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד היהודים ממקום אחר ועשו את אביך כבד ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר השיר מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו שלוש קמים לילה ויום גם אני ונערותי אצום כן וכן אבוא למלך אשר לא חדל
וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כי לראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותיקח אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות יינתן לך. ותאמר אסתר על המלך, טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את אסתר. ויאמר המלך, ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין, מה שאלתך ונתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי מצאתי חן בעיני המלך, ועל המלך לא לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם, ומחר יעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח, ותולה בחירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי חמה, ויתאפק המן. ויבוא את ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד ראשו ברוב בניו, את כל אשר גידלו המלך, את אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור המלך ויתלו את מרדכי עליו עם המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לפני המן, ויעש העץ בלילה הוא נדדה שנת המלך. ויאמר להביא את ספר התולדות דברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על ברכנה ותרש שנס על נשיא המלך ושומרי עשה, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה עיקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך ושרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחסר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למול המלך לקדות למרדכי על העץ אשר הכין לו. אמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן. ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ויקרו? באיש אשר המלך חפץ ויקרו. ויאמר המן ותיקו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ויקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר לחם עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים. והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ויקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ויקרו. ויאמר המלך להמן, מה
קח את הלבוש את הסוס כאשר דיברת ועשיך למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תרבל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס הירבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרוב וישוב מרדכי אל שער המלך ועמד נדחק אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן את אשתו לכל רבב את כל אשר קראו ויאמרו חכמה בזה אשתו מזרע היהודים ומרדכי אשר החילותה לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל האיש אשר עשתה אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש לתען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואינו לעבדים ולשחות נמכרנו מחרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש יאמר אסתר המלכה מי הוא זה וזהו אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש שר ואויב המן הרע הזה והמן נבעט מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחרתו משתה היין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי חלתה אליו הרע מת המלך והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה של אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עימי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן ויאמר חרבו נא אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן יבוא 50 אמה ויאמר המלך תלו עליו ויתלו עד המן על העץ אשר הכין למרדכי וחמת המלך שככה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן הצורר היהודי מרדכי בפני המלך והגידה אסתר מהו לה ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן ותאסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותתחנן לו להעביר את רעת המן האב אביו את מחשבתו אשר חשב על היהודים ויושד המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב אם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו ייכתב להשיב את הספר בין המידת ההרי אשר כתב לבית היהודים אשר בכל מדינות המלך כי ככה אוכל וראיתי ברעה שימצא את עמי וככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי לבית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם תדעו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך אין להשיב ויקראו צווי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון ב23 בו וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ולחשדת פנים ופחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 7 וישימו מהמדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם בעם כלשונו וליהודים ככתבה וכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים והסוסים ורוכבי הרכש האחשתרנים בני
הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל העיר והעיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל העם ומדינה הצרים אותם טף ונשים ושלם לעבוד ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 וחודש אדר ותשכן הכתבים תנדד בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ולהיות היהודי כשעה השללים יצאו מבוהלים ודחופים מדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותחתיהו שר גמל והעיר שושן צהלה ושמחה ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתיילים כי נפל פחד היהודים עליהם וב12 חודש וחודש אדר ב13 יום מבוא אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר סיפרו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד מבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות ואחרי הפינים והפחות ועושי המלאכה של המלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם שושן הבירה נגעו היהודים בבית 500 איש את ורשמתת ודלפון תספת ופורתת ותדליה ותניתת ותמרמשת ותריסה ותרידה ותריסה תעשרת בני המן הצורר היהודים הרגו בביזה ושלחו את ידם ביום ההוא במשמר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לשרי המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים בבית 500 איש ו10 בני המן בשאר מדינות המלך נעשו מה שלתך ונתן לך ומה בקשתך עוד ותעש ותאמר אסתרים על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ו10 בני המן יתלו על העץ ויאמר המלך לעשות כן ותינתן דת בשושן ו10 בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו ב14 בו ונוח ב15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים יושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים את כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה כימים אשר נחו בהם היהודים אויביהם והחודש שנהפך להם מיגוד לשמחה וליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החילו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בין המדעת ההרי סורר כל היהודים חשב על יהודים לאבדם בפלפול ובגורל להומם ולאבדם ובבואה בני המלך אמר עם הספר ישו מחלתו על אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן תראו לימים האלה פורים השם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת אמרו על ככה ומגיע עליהם אם קיבלו היהודים עליהם הזרם ועל כל הנביאים עליהם ולא יעבור יום עושים של הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה בימים האלה נזכרים מן העשור גדול ושחר מדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם ויעשו מזרעם ותכלו אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף
לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים, כשבע ועשרים והמדינה, מלכות אחשוורוש לבני שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמנהם, אשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם, דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר, וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים. וכל מעשה תוקפו גבורתו ופרשת גאולת מרדכי אשר גידלו המלך אלוהים כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. גדול היהודים ורצוי לו גם דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניגן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו ישרנו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל שריהם האל המושיע. ארור המן ארור המן ארור המן ארור המן. ברוך מרדכי ברוך מרדכי ארו הזרש ארו הזרש ארו הזרש ברוכה אסתר ברוכה אסתר ברוכה אסתר. ארורים כל הרשעים ארורים כל הרשעים ארורים כל הרשעים ברוכים כל ישראל ברוכים כל ישראל ברוכים כל ישראל וגם חרבונה זכור הטוב ואתה קדוש ישב קהילות ישראל וקרא זה וזה ואמר קדוש קדוש כבודו נסיים רוח וישמע אחר תורה עד גדול ורידים אדוני במקומו אדוני שלח לך אדוני לכל תגעים אליו ועל מי אדוני ואבו שבחותי בברגות העולם ספר ובמחנה לעולם לך שלא יכול לחבר לעבוד ואלוהי השביעי והראשי והפועל לא רחבה מדוק ידם של סדר וחסד רוב וחסד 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 וחיים מתנהגו וחסד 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 די יום ומשכן אל שוטי נגד המס ובמחסד המס ובמחסד המודח ואנחנו שם בחד כולנו ברוך אלוהי תשענו לכבודו ודלת ומעט ומנתנה ודורת אמון חיים עולם תעב ודורנו מתחת בינו ודורת עושים לבינו אהבתו וכן עשות לנו ודורת שלהם ועמודי הגרעי ולא נדנבא ונחיה והנה השלום לך חיים ומזור חמד ודום אדוני אלוהי לעולם ותקע אני חפש נעשית גוי גדולה ותהיה פורמרה יודה ישמע כבדת הטוב בשך אדוני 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 ונשמע לך לכם כל ימי החיים אדוני יוחד לך תסמית אויבי אבל איתה כל נפשי גני עבדך את קדש קדש שמר הבא בעבד ואחירו טבע מחותי וצחקני כרמי שיהיה חי ויחי ויכול מאוד לכל חי יכול לצל ועגל וזן קריב ומו אמן ומהד קודשה בריחו לעיין כל ברכתה שלתה שבתה וחתה דמלן ועלמה ואימו אמן ורסל זאת ולכנסת תודה ומשל ועלה ואימו אמן יש חיים שמיה חיים בצלה ושום חמש דבר ופעם לא שמה פרי וחד סלה לאן פעם יסתגמו אמן ועולה סגמו ומרו חמק שמה עליהם ולכרום יסתגמו אמן שיר אמנה עלותי דבינו ותקום עלינו אדם אז היה חיים ולעוד וחמד רבם באנו הזה כשתפול ונחלה אבל שלנו אז היה אבל בשל מהמים גדולים ברוך אדוני שלנו תעננו תלפי שלם נפשנו כי ספרו נמצא יפחו כשנפח נשאף אנחנו נמלטנו הישראל בשם אדוני
עושה שמיים וארץ, גדל ומתקדש, שומר רבה. יחד וברך ירותיו, אבני חמותיו ואסלח פניהם, כאב יחי עוד ובחי לכל בסלבה הגדולה שלנו קריב, והוא אמן. ותנסה ודל ודלים ודלל, שמד את קודשה ויחוקיה, יען מכל ברכתה, שעתה תשבחתה ונחמתה, דם אילן בעלמה, והוא אמן. יש לך רבה משמע החיים וסבא, ושוע מנחמן וסבא ופוח, ולא יכולה כבר לבח והסלה, לנו לך עמו ישראל, והוא אמן. עושה שלום ומה וחמה ושלום נקרא עמו ישראל, והוא אמן. ברכו את אדוני המבורך. מלכים הקדוש ולאמר והיה אדוני ואחרי ויאמרו יה בני אחד ושני אחד וגדולתך ובני ימים תדעו למטרה ישראל ובני ימים אדוני אחד מול אחד ורוחים שחרית בשם. לאן זה מעלה את זה?